תנ"ך למצפון ולמצפן. אין הוא ספר ככל הספרים. אין מקומו בארון, גם אם במקום מכובד, כי אם בצקלונכם. על ספר הספרים להיות יוצא ובא יחד איתכם. בשעה שאתם תרים את הארץ, הולכים לאורכה ולרוחבה. לכל חבל ארץ סיפור ומסר עמוק בצידו. קחו אותו למקום העבודה, לימדו ממנו דיני מסחר הוגן. בואו איתו הביתה, לימדו כמה חשוב לכבד את ההורים וכמה נוראה היא מלחמת אחים. קשו לפינת הרחוב, פגשו את האחר, הפוחד להלך לאורם של זרקורים, ולימדו מן התנ"ך איך ראוי לנהוג בגר, ביתום ובאלמנה. לכו עם התנ"ך, כי הוא תמצית התבונה, הוא תמצית הערך והטוב. פעם אחר פעם הוא יסייע לכם לחשב מסלול מחדש. בשנה הבאה נשיק את רעיון דרך התנ"ך, להפוך את התנ"ך בכל מערכת החינוך בישראל לחלק מהותי מאורח חיינו, למשהו שיוצא איבה עמנו לכל מקום, בכל שעה, בכל יום, כל השנה. ספר התנ"ך הוא האמנה החברתית הראשונה. 10 הדיברות מעצבים בגאונות ובפשטות את מרקם היחסים שבין אדם לאדם, בין אדם למשפחתו ובין אדם למקום. התנ"ך אינו ספר סקטוריאלי, הוא אינו נחלתו ומורשתם של דתיים או חילוניים, של תושבי הארץ או יהודי התפוצות. אל לאיש לנחס אותו, לצמצם אותו. משרד החינוך יעשה הכל כדי לחבר את התנ"ך ללבבות, כדי להופכו לדרך חיים, לאורח חיים, כדי לתת לו מקום של כבוד בשעות ובימים שבהם מתגבשת ומתעצבת זהותם של המתבגרים. אני קורא לבני הנוער בישראל לצרף את התנ"ך לציוד האישי שלהם. השנה החידון עוסק במנהיגות ובמקומה בחיינו. משה רבינו, גדול המנהיגים, היה כבד פה וכבד לשון. האם תוכלו להעלות על דעתכם מנהיג שמתקשה בדיבור? קשה לראות מנהיג כזה בימינו אנו. זאת ועוד, על משה נאמר, ואיש משה עניו מאוד. האומנם? אבל משה רבינו היה מקצוע. הוא היה רועה צאן. הוא ידע איך מוליכים את הצאן בסיוע של חליל. הוא ידע שניגון יכול להניע, להוביל ממקום למקום. מקל הרועים שימש אותו לעתים רחוקות. החליל היה כלי ומהות. הוא ניגן והם הלכו. הוא קרא להם והם באו. גדולי הרוח אינם זקוקים לפירוטכניקה כדי להנהיג. מנהיגות אמיתית נקנית בעוצמה שבשקט ובתחושה המעונקת לעדר, כי יש רואה היודע לנבטו. מנהיג עם ניגון. מנהיגות שאינה חובטת, שאינה מכה, שלא רק מוכיחה. מנהיגות שיודעת לאהוב, ובעיקר מנהיגות שצופה פני עתיד. דע לך, כותבת המשוררת נעמי שמר על בסיס דבריו של רבי נחמן מברסלב, שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו. ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה. לכל מנהיג ניגון, לכל אזרח שיר. מנהיג טוב הוא זה היודע לגרום לאזרחי המדינה לשיר בעזרת צירופם של כלל השירים לניגון כולל ומקיף. אדוני ראש הממשלה, כמנהיג שנקרא להנהיג אותנו בעזרת חליל, אני רוצה לומר לכולנו שכולנו מנהיגים. לכל אחד כאן יש ניגון, וכולכם מוזמנים ללמוד לנגן בחליל. חג שמח ובהצלחה לכל המתמודדים.